ערב טוב לכל הציבור הנכבד שהתאסף כאן בזכרו של יהושע גרינברג, השם ייקום דמו זיכרונו לברכה, שזכיתי להכיר אותו במשך, אם אינני טועה, כשנה וחצי, לפני כ-20 שנה. לפני כ-20 שנה הגיע אלינו יהושע, זיכרונו לברכה, ואני אומר בכוונה גם זיכרונו לברכה, כי צדיק, וזוכרים אותו זה לברכה, ויהושע היה צדיק. היה בחור צעיר אומנם, אבל היה צדיק, כל מה שמדבר עליו זה רק לברכה. לברכה לכל מי ששומע את סיפור חייו. אני אומנם הכרתי אותו לא כל השרשרת, אבל הכרתי אותו בשנה וחצי האלה, פשוט כבחור, בלשון שלנו, באופן פשוט אידיאליסט. אידיאליסט. הוא בא לכאן, אם אינני טועה, שוב פעם אני אומר את זה הכל במסמך הזיכרון של 20 שנה, בתקופה של מלחמת המפרץ הראשונה. ואז היה כאן מצב, לא ידענו מה צפוי, אבל כולנו זוכרים את זה. זה המיקרופון, זה המיקרופון. סליחה. לא ידענו מה צפוי, אבל... פה. שניהם ביחד. טוב, עם השניים מן העניין. רק כמו אובמה. לא ידענו מה צפוי, והיינו די בחרדה כאן, וכולנו זוכרים את החדרים האטומים בניילונים ובזה, ודווקא בתקופה שאנשים אולי חשבו וחלק אולי עשו את זה, ועזבו את הארץ, דווקא בתקופה הקשה הזאת, יהושע מצא להם נכון, אומר, ברגעים כאלה, אני כאן. אני במקום שעם ישראל זקוק לו יותר מכל בארץ ישראל. הוא בא למכון מאיר, ואנחנו פגשנו כאן בחור יוצא מהכלל, חברותי. אהבו אותו, כל התלמידים, הרבנים, רציני מאוד, שקדן, מתמיד, לומד ברצינות, היה התמנה מהר מאוד הגבאי של בית המדרש, שהוא אמנם התחיל במחלקה של דוברי אנגלית, אבל השתלב מאוד גם בכל, ונהפך בעצם היה מנהיג, הייתה לו תכונות של מנהיג. אני מוכרח לומר, אחר כך התגלה לנו שגם בצבא, כשהוא היה בגולני, היו לו תכונות של מנהיג. הוא בא והשאיר את חותמו ואת רישומו, נאמר, על הצוות ועל החברים, החניכים. ככה הכרנו את יהושע. זה היה בפורים, אם אינני טועה. בפורים, י"ד באדר, קיבלנו טלפון, כמדומני מהצבא, אם אנחנו יודעים איפה יהושע. אבל ידענו שהוא התגייס לצבא. הוא בעצם היה אמור באותו בוקר, כמדומני, לנסוע לדקי קצונה, או הכנות לדקי קצונה, משהו כזה. כי הוא היה מבריק, והיה מתאים להיות קצין, מפקד. ואז אמרנו, רגע, הוא יצא ולא הגיע. מה קרה בדרך? ואז, שוב, פרטים קשה לי לזכור, אבל אמרו, מצאו את התפילין שלו ואת הסידור שלו בצומת שואבה, מי שמכיר, שורש, שם בשדה, על יד, כשיש את המצבה הזאת של הצינורות, שם ממש מצאו את הדברים שלו, ואז מיד יצאנו, התלמידים, הרבנים, לחפש אותו. איך זה תפילין, סידור, בשדה, והתחילו סריקות. בסופו של דבר מצאו אותו לא רחק משם, פשוט נרצח באכזריות על ידי חוליה של ערבים, ועל ידי זה שחטפו אותו, הוא עמד בטרמפיאדה, הוא עלה על טרמפ, חטפו אותו, בדרך רצחו אותו באכזריות נוראה וזרקו אותו בשולי הכביש.
שולי הדרך. הלוויה שלו, אני מוכרח לומר, אומרים שלפי גודל הלוויה, משתתפי הלוויה, אפשר לדעת איזה נשמה הייתה כאן. אלפי אנשים, לא יאומן, אני מתרגש, אני נזכר בלוויה הזאת. הלכו מקריית משה, לאורך כל שדרות הרצל, לפני הרכבת הקלה, לפני הכל. אלפים, אלפים, אלפים. הוא קבור כאן בהר הזה, אנחנו כאן עושים את היום הזה לזכרו בדיוק במקום שהוא קבור כאן בהר הזה. ככה הכרנו את יהושע. באמת חמד של בחור עם פוטנציאל כזה גדול. הצער והכאב הם היו גדולים מאוד, ואני כאב שקול, אני יכול להגיד שהדברים האלה מלווים את ההורים לאורך כל החיים, ואני מניח שגם ההורים של יהושע, זה לא דבר פשוט. ככה הכרתי אותו. אני רוצה להגיד, זכר צדיק לברכה ולברכה. כל מי שנזכר ביהושע מתברך בזה, מתברך, הוא לומד מזה, הוא לומד מהאישיות. הכנס הזה, אני לא יודע למה דווקא הרעיון הזהות היהודית, אבל זה כל כך מתאים ליהושע, כי הנושא של הזהות היהודית הייתה חשובה לו מאוד. חשובה לו לפני שהוא בא למכון מאיר, ואחרי שהוא בא למכון מאיר, אחרי שהוא למד כאן, והוא הבין, והוא לא רק נאה דורש, אלא גם נאה מקיים. הוא בא לחזק את הזהות שלו, אבל לא רק שלו. הוא לא בא בעניין הפרטי שלו, זה לא היה עניין פרטי. זה היה עניין לתת. הוא בא מהגולה, מקנדה, ממונטריאול, כן? שגריר, מי יודע, אני לא יודע אם זכית להכיר אותו, אבל הוא בא והשאיר אחריו גולה, שהייתי אומר שהבעיה שלה, והידיעה, זה הזהות. אני יהודי. איך אנחנו מחזקים את הזהות? כי הרי המציאות של חוסר זהות זה בדיוק הסיבה להתבוללות הנוראה שפוקדת את העם היהודי היום. והוא בא בשביל לחזק את הזהות, אבל לא רק של עצמו, אלא גם להציל מהחוסן, מהחיזוק. הכנס הזה, לחזק את הזהות היהודית, גם לכל מי שצריך חיזוק, כולנו צריכים חיזוק. אני אומר דבר שאני לא רוצה להעריך, אומר דבר בשם מורי ורבי, זכר צדיק לברכה, הרב ציודה זכר צדיק לברכה, שהוא היה אומר, כך אומרים בפרקי אבות, אבל הוא גם היה נוהג לומר כמה ביטויים, והיה חוזר עליהם בלי סוף. אחד הביטויים שהיה חוזר עליהם כל הזמן לתלמידים, ואנחנו לא הבנו, אבל היום גם אני מבין שאני לא כל כך מבין, אבל זה היה קשור לזהות. הוא היה אומר, דבר ראשון צריך לברר לעצמנו מה אנו, ואחרי זה מה חיינו. אברהם נמצא כאן, אברהם, אתה גם למדת את הציודה, נכון? אתה זוכר את הביטוי הזה? מה אנו? דבר ראשון. מה אנו? אנחנו העם היהודי. מה זה העם היהודי? מה מייחד אותנו? מה מאפיין אותנו? ומתוך כך, מה אורח חיינו? מה החיים שלנו? מה צריך להיות? זאת היא השאלה, הייתי אומר, הכי חשובה בדור שלנו. הכי חשובה. לא רק ליהודים בגלות, אלא גם כאן ליהודים בארץ ישראל. וכל יהודי ויהודי באשר הוא. אחר כך ראיתי את זה גם ברמח"ל, גם הוא אומר. אדם שמחפש את עצמו ואת דרכו, צריך לברר לעצמו, דבר ראשון, מהו? מהו לא באופן פרטי, קוראים לו שם כזה או שם אחר, אלא מהו מבחינת השייכות. אתה שייך לעם היהודי. מה זה העם היהודי? מהו העם היהודי? ואני מוכרח לומר, בגילוי לב, עד היום, אנחנו לומדים את זה, לומדים את זה מהמקורות, וכל פעם אני מגלה שאני לא יודע. ואני לא יודע. אני מגלה עוד רובד ועוד רובד ועוד רובד ועוד רובד. זאת היא השאלה. אני יודע, אני חושב ככה, שמה שעשה יהושע, השם במקום דמו,
מה שעשה יהושע צריכים לעשות כולם. זה לא עניין פרטי, זה עניין של כל העם היהודי. לחזק את הזהות, והדרך לחזק את הזהות, אין הדרך אחרת, אני אומר, אלא להתחבר לשורשים. אין דרך אחרת. אין אלטרנטיבות, אין חלופות, אין שום דבר. אני אומר את זה מניסיון של שנים רבות, שאני עוסק בנושא הזה של חיזוק הזהות היהודית של אותם צעירים וצעירות שמחפשים את עצמם, והדור הצעיר מחפש את עצמו. הם הולכים לכל מיני מקומות, כל זה ממניע טהור, לחפש את עצמי, מי אני, למה אני שייך. לא תמיד הם מוצאים, לפעמים מתבלבלים, מגיעים למקומות מאוד רחוקים, ואנחנו צריכים לתת מענה. מה זה אנחנו? העם שלנו, זה לא עניין של דוב ביגון או מישהו אחר. אנחנו כאומה, שאלת הזהות היא שאלה קיומית. קיומית, לא נצח ישראל, עם ישראל יחיה לנצח, אין לי ספק. אני מאמין בזה באמונה ודאית ומוחלטת. אבל בכל דור ודור יש אחריות לדור שימשיך אותנו, שילך. לכן המשימה, הייתי אומר, החשובה ביותר בדור הזה, זה באמת למצוא את הזהות שלנו, וגם מה אנו וגם מה חיינו. אם הדור של הוריי היו חלוצים, באו לארץ ישראל, המשימה של הדור של הוריי היה עלייה, התיישבות, להקים מולדת, להקים מדינה. הרי הדור שלנו, ויש אחריות מוטלת עלינו, ועל זה אני באמת רוצה להגיד בכבוד האכסניה, הנושא שבחרנו, אז זה הדבר הכי חשוב היום, העניין של הזהות. איך עושים את זה בדיוק? אני לא יודע, אין לי. אני יודע באופן כללי, לא רק יהושע, אלא מאות, אולי אלפים, של צעירים וצעירות, שמחפשים את עצמם, אם זה אנשים דתיים או לא דתיים, לא משנה. אבל ברגע שהם מוצאים את עצמם, בתוך עמם, אומרים, אני מרגיש שייכות אמיתית, לא כלפי חוץ, ממש שייכות אמיתית לעם הזה, להיסטוריה שלו, לתפקיד שלו בעולם, לייעוד שלו בעולם. הכל מסתדר. ברגע שאדם לא מוצא את השייכות שלו, הכל מבולבל. הכל. כל הבחינות. אז אני שוב פעם רוצה להודות למשפחה שבחרה את האכסניה הזאת. דרך אגב, אנחנו בהר הרצל, כאן במוזיאון הרצל, לא רחוק מאיתנו. והרצל, אם אינני טועה, פעם שמעתי את זה גם מהרב ציודה, ביומנים.